היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני מצלמת לכם סרטון סופר מרגש. לפני בערך חודש וחצי, משהו כזה, עשיתי סרטון סקירה על המשחת שיניים השחורה שמלבינה את השיניים. דיברתי איתכם על חברת קרבן קוקו, ששלחו לי את הסט של המוצרים שלהם לסקור אותה. הם פנו אליי דרך האינסטגרם, הם הגיעו אליי, הם בכלל כאילו באוסטרליה, זה היה מטורף שהם בכלל הגיעו אליי, זה היה ממש ממש כאילו מחמיא וכיף, הנה, וואו, לעצמי כזה. אז הם פנו אליי אחרי שהם ראו את הסרטון סקירה, נורא נורא התלהבו ורצו לעשות הגרלה לצופים שלי פה ביוטיוב, וכמובן שאמרתי להם כן. אז הם שלחו לי קיט שלם בשווי $80 לעשות לכם הגרלה, ומישהו מאושר יזכה בקיט הזה. בקיט יש את האבקה השחורה, המשחת שיניים השחורה והמברשת שיניים, וכמובן כזה פתק עם הוראות. בדיוק הקיט שאני קיבלתי בלי המנקה לשון, שאני שמחה שהם לא הכניסו את זה, כי זה היה מיותר לחלוטין, ולי באופן אישי זה עשה רפלקס הקו, וזה היה מזעזע. אז קיט אפילו יותר שווה משלי. אז זהו, אני סופר מתרגשת, זה ממש ממש כיף שהם החליטו לפנק גם את הצופים שלי, ותודה רבה לקרבן קוקו אי שם באוסטרליה הרחוקה. אז כן, אם אתם רוצים להיכנס להגרלה, כל החוקים יהיו למטה, בתיבת המידע הכי פשוט בעולם, להירשם לערוץ, לשתף פוסט ולתייג. זהו, הכי פשוט, בדיוק כמו הגרלה הקודמת, אבל שוב, הכל יהיה כתוב מסודר וכל הלינקים, הכל יהיה למטה בתיבת המידע. אז זהו, אם אתם רוצים להשתתף בהגרלה, אל תשכחו לרדת למטה ולראות את כל החוקים. אני אוהבת אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!